ווינקס, אנחנו הקסם, קרן של אור. זה מועדון ווינקס, יש לנו כוח, רוצות לזהור. ווינקס, אנחנו הקסם, קרן של אור. החברות עצומות, גם שעות, גם רוקדות, לליבנו בוערת אש, כשאנחנו יחד. ווינקס, יש לנו כוח, רוצות לזהור. לשמיים נמריא, ניצחון פה נביא, בליבנו בוערת אש, כשאנחנו יחד. הווינקס חוקרות במטרה למצוא את אנאבל, נערה שנחטפה על ידי גנב הכישרונות המסתורי. אבל בזמן החיפוש הן נשאבות לתוך קרע מימדי ומגיעות אל העולם בו הנערה מוחזקת. הווינקס מנסות להחזיר אותה בבטחה, אך ברגע האחרון הן נעדפות לאחור על ידי כוח שמחזיר אותן אל כדור הארץ. אגדת איש התנין. שהכוח יהיה איתי. היי, אני נאוקי. יפה, זה יום יפה, את רוצה לראות את החטיף שלך? האלילים שלי? הסיבה לקיומי? תראי, קומיקס גיבורי על מקוריים משנות ה-60. סרטים ותוכניות טלוויזיה שעוסקים בעולמות רחוקים Hasta la vista, baby. מפלצת המפרץ! מפלצת המפרץ! זו מפלצת המפרץ! זה איתי אני! זה איתי אני! אני עשיתי... בנות, המשימה שלנו עכשיו היא כבר לא רק להציל את בעלי הכישרונות החטופים, אלא גם להציל את אנאבל. אנחנו צריכות רעיון. אנחנו חייבות ללכת בחזרה למימד בו הם מוחזקים כרגע. אבל איך? אנחנו כבר ניסינו לעשות את זה עם הכוחות שלנו. יכולנו ליצור קשר עם אנאבל? היי, למה שלא ניצור קשר עם אנאבל בעזרת קסם? נראה שהיא נעלמה בלי להותיר עקבות. אולי בעזרת האבק הזה. זה עבד על אנאבל. אולי זה יעבוד גם עלינו. כן, אנחנו כבר השתמשנו בזה על אנאבל וזה עבד. אנחנו לא בטוחות שזה יעבוד עלינו, ולא נשאר לנו הרבה מהאבק. אנחנו חייבות לנסות. אני אעשה את זה. תעתי קצת, האישה. יש לנו רק הזדמנות אחת. לשחק בטאבלט לא יפתור את הבעיה. אני רק ניסיתי לעזור. בנות, התוכנית של אייס עומדת להתחיל בקרוב. אנחנו חייבות להעמיד פנים כדי שאנחנו לא נחשף. ואנאבל? אנחנו נמצא אותה. אנחנו הווינקס או שאנחנו לא?
בינתיים נוכל לחפש ילדים אחרים להציל מגנב הכישרונות. ברוכים הבאים אל וואו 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 וואו! תוכנית כישרונות הריאליטי הנפלאה! והנה המקסימות שלנו, המיוחדות, המדהימות! אנחנו נאלצים לקטוע את התוכנית הקבועה בשביל מבזק חדשות מיוחד. העיר ניו יורק בבעלה. תנין ענקי נראה במפרץ העליון לפני זמן קצר. הנה דברי עדי הראייה. הוא היה ענקי, כמעט 10 מטרים. היו לו 3 ראשים. הוא הביט בי ישירות. אני לא ידעתי מה הוא רוצה. אנחנו נדאג לעדכן את כולכם. ועכשיו אנחנו חוזרים בשידור חי לוואו. מי נתן את הפקודה לקטוע את התוכנית שלי? ברוכים השבים, חברים! ברוכות השבות, ווינקס! תתכוננו למצוא את הכישרון הזה! ואיפה אתן תמצאו אותו? ניו יורק! וואו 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 וואו! טוב, ראיתם את מה שאני ראיתי? כן, בלום, זה הוא. הילד מניו יורק. כשאני ראיתי אותו, הייתה לי הרגשה מוזרה. בדיוק כמו כשאנבל שרה על הבמה. בדיוק ברגע שהיא סוף סוף הגשימה את החלומות שלה. ומה אם הכוחות החדשים שלנו קשורים לבעלי הכישרונות? בואו נתפצל ונחפש את הבחור לפני שהוא ייכנס לאיזו צרה. בסדר, ווינקס. אני מקווה שהפעם אתן תמצאו כישרון אמיתי. לא כמו השחקנית הגרועה הזאת. היא נדחתה על ידי השופטים וגם על ידי הצופים. כישלון מוחלט. אל תדאג, אייס, הפעם אנחנו לא נאלתר. בעזרת ניתוח אורך הסריטות, אם נשווה אותן לגובה גוף הספינה... זה היה טוב יותר אם לא היינו מתפצלות. אנחנו צריכות למשוך את היצור החוצה. אולי זה גנב הכישרונות. או, אחד העוזרים שלו. אבל זה ממש מוזר שהוא אפשר לכולם לראות אותו ככה. הוא רוצה למשוך תשומת לב. מי? היצור? לא, הכישרון. לדעתכם מי חזק יותר? החייזר או טורף החלל? החייזר והיר יותר. הוא יכול לזוז סביב בלי להריש כלל, ויכול לשגר מתקפות פתע כאלה. יטוגה יכול לחוש בגלים האלקטרומגנטיים של זינומורף. אני ראיתי יצור שהיה חזק יותר מכולם, אפילו מזה. אוקיי, נאוקי. הפעם אני אומר את האמת. זה היה הדבר הכי מגניב שאני ראיתי בחיי. מפלצת המפרץ הייתה כמו חייזר מהיר מאוד, אבל אני הייתי חכם יותר. אני עקבתי אחריו ממרחק כשהוא יצא מתוך המים, הוא עמד לאכול את כולם. וכך אני... אתה השתמשת בשלד החיצוני שלך? כי אתה הוא החייזר. גובה 3 מטרים. ניבים 124. זנב 1.5 מטר. מוח אנושי. שריון קסקסי. הווידאו לא ברור, אבל הוא נראה כמו תנין ענק. בדיוק כמו בהגדה אורבנית. נוכל למצוא את הביוב בו הוא חי איפשהו. לא, אני לא הורדתי את האפליקציה. אז לאן אנחנו הולכות? אנחנו הולכות לחפש את הילד הזה? תנו לי להפעיל את הרדאר.
אני אשווה את הפנים של הבחור עם אחרים באזור, בתקווה למצוא אחד שתואם לו. הוא כאן. הוא נמצא ממש מולנו. הוא מצליח להתחמק. תהדקו את החגורות שלכן. רכב של מקור לא ידוע עוקב אחריי. אם אני הייתי הראשון שראה את מפלצת המפרץ, אני במרכזה של קונספירציה בין גלקטית. הן לעולם לא יתפסו אותי. מה הוא עושה? הוא מנסה לאבד אותנו? מה הן עושות? הן מנסות לאבד את המצלמות? אבל מה בדיוק הווינקס מתכננות עכשיו? הן משאירות אותנו במתח, כמו תמיד. המרדף הזה ממש נהדר, אייס. זה טוב יותר מסרט פעולה. אני הייתי מעריכה יותר תוכן ופחות ראווה. חייבים להיות הגברים בשחור. או אולי... היי ילד, אתה יכול לשמוע אותי? תעצור. נשים בשחור? זה נשמע מרגש. אתן לעולם לא תתפסו אותי. אנחנו רק רוצות לדבר איתך. אני הולכת לעקוף אותו. זה לא הייתי אני. יש משהו מתחתנו. איש התנין מעכב את בעל הכישרון. היי ילד! אתה בסכנה! קוראים לי נאוקי. שם קוד. אתה צריך לעצור עכשיו! המפלצת! הבחור הזה ממש לא מבין את רמת הסכנה שהוא נמצא בה. אתה מהיר יותר מזה, נאוקי. אל תחשוב על זה בכלל. פשוט תאמין בזה. אנחנו הולכות לקחת אותך למקום בטוח. תפתח בנו, נאוקי. הרדאר מקולקל. מהר! אנחנו חייבות להוציא אותו מכאן! אתן ראיתן את זה? הוא התעלם מאיתנו לחלוטין. הוא היה ממוקד רק בטרף שלו. בלום, יש לך הסבר לכל העניין הזה? תקשיב לי, אייס. אתן ברחתן מהשידור החי שלנו. מה בדיוק הייתה התוכנית שלכן? הפתעה! אנחנו בעקבותיו של בחור מיוחד ביותר. אז מי הוא? נהג פורמולה 1? מה החיפזון? כישרונות אמיתיים לא רגילים להיות באור הזרקורים. צריך לרדוף אחריהם. בכל מקרה, אנחנו נמצא אותו. ביי ביי! איזה מעצבן. בלום, איך אנחנו הולכות לאתר את נאוקי עכשיו? הרדאר. הוא עובד! איך זה אפשרי בדיוק? יש לנו שביל, בואו נלך בעקבותיו. נעמיד פנים שאנחנו כתבות. ככה נוכל לשמור על פרופיל נמוך. וכך גם הווינקס מוביל.
ברח כל כך מהר, לא הספקתי לראות אותו בכלל. האות נעלם, אבל נאוקי אמור להיות פה בסביבה איפשהו. היי! טקנה, את אמרת שנאוקי רצה שימצאו אותו, נכון? כן, אבל בדרכו שלו. הוא הצליח לחדור לתוכנה בווינקס מוביל ולתקן את הרדאר. ואנחנו יודעות איפה נוכל למצוא אותו. היי, סם. למה אתה עצוב? יום משעמם? לא, האמת היא שכמה בנות עקבו אחריי ואתה ברחת? אני לעולם לא אבין את הילדים של היום. כן, כאן אני באמת מרגיש כמו בבית. אתה נהנית שם? אתה לא מבין עד כמה מסוכן המצב הזה? בשבילך ובשביל אלו שנמצאים סביבך? זה מה שאתה באמת רצית? לא! החלום שלי היה שכולם יכירו ביכולות שלי. אני רק רציתי... זהירות, אני יודעת. כולנו נרצה שאנשים אחרים יזדקקו לנו, אבל לפעמים זה מסוכן להגזים ולהיות אנוכיים. זו הסיבה שאנחנו צריכים את החברים שלנו. חברים אמיתיים. ומי אתן? אנחנו הווינקס, ואנחנו כאן כדי להציל אותך. אולי אתה אפילו לא מודע לזה, אבל היצור הזה רוצה אותך. למה? אני סתם ילד. אנחנו לא יודעות מה הסיבה. הדבר היחידי שאנחנו יודעות זה שהוא רודף אותך, והנה הוא! ווינקס, להשתנות! ומה לגבי התחפושות שלנו? נוכל לפתוח בנאוקי. אבל... אתן בעצם פיות. אין לנו זמן להסברים. בוא אחרינו. מגניב, זה כמו בסרטים. נאוקי, תפסיק להשתתות.
לעצור אותך! תעצור מיד! בוא לכאן, תנין! מה דעתך על זה? אז הוא עזב? אבל הוא יחזור, זה בטוח. וזה? מה זה? אני ראיתי את מפלצת המפרץ. העולם צריך לדעת לגבי זה. העולם עוד לא מוכן לזה. אבל אתה מוכן לעולם? מכאן בבקשה, גבירותיי ורבותיי. מוזיאון המדע הבדיוני ייקח אתכם למסע מרתק ונצחי. השתמשו באפקטים המיוחדים האלה בסרטים רבים עם תקציב נמוך כדי ליצור את האווירה המושלמת. במקום זה, משתמשים ברובוטים האלה בהפקות עם תקציב גדול. לנאוקי יש כישרון טבעי למדע בדיוני. אז שופטים יקרים שלי, וואו או אאוט? להגשים חלומות דרך סרטים. אני בוכה כמו תינוק. לא רע, אבל לא טוב. פאף. ותוצאות ההצבעה שלנו הן... נאוקי! וואו! וואו! משתמשים ברובוטים האלה לעתים קרובות בסרטי מדע בדיוני. אני דגם HI-25P, אבל יש עוד מאות דגמים, אחד לכל מטרה. היי, תוכל לערוך לי סיור? מצטער, אני ממש עסוק. זה העולם הקסום הנפלא של ווינגס. זה זמן לקסם, אז בוא